ההדרכה הזאת היא בעיקר לערן וסוני, אבל זה יתאים גם לשאר האנשים. קודם כל יש לכם שם משתמש וסיסמה שאני שולח לכם של מנהלים. אתם תראו את הכל כמוני. לא לגעת בדברים שאתם לא יודעים מה הם. לא לגעת. זה יהרוס את האתר. כל הסניפים. יש לכם את כל הסניפים. לדוגמה, אתם רוצים עכשיו סניף לסגור אותו להזמנות, אוקיי? להוריד אותו בכלל. להוריד אותו בכלל, אני נכנס, יש פה מצב פורסם, אני עושה לו עריכה, משנה אותו לטיוטה או לממתין לאישור, זה לא משנה, בוא נגיד טיוטה, ואני לוחץ עדכן למטה. ברגע שלחצתי עדכן, האתר, הסניף הזה, סניף קריות, ירד עכשיו, אוקיי? לחצתי פרסם, הסניף חזר, אוקיי? זה דבר אחד. דבר שני שאתם רוצים, שאתם מבקשים איתנו, זה לסגור משלוחים. אין כרגע, עד שלא נבנה לכם כפתור כזה, אין כרגע הורדת משלוחים. מה שיש זה בעצם לשנות את האזורי חלוקה, דמי משלוח ומינימום למשלוח, ואז האנשים בעצם לא יוכלו להזמין. מה זאת אומרת? לדוגמה, במקום קריות אני ארשום פה זמנית, בעברית רק, זמנית אין אפשרות למשלוח, רק איסוף עצמי. לא משנה מה אני ארשום פה. את דמי משלוח אני סתם שם מספר מאוד גבוה שאם בטעות אנשים דפרים לוחצים, וגם על המינימום הזמנה. סיימתי, הולך למעלה, לוחץ עדכן. חייב ללחוץ את העדכן. בלי העדכן הזה, כלום לא קורה. אוקיי, אם אני אנסה להזמין עכשיו משלוח מסניף חיפה, אוקיי, באזור חלוקה רשום זמנית, אין אפשרות למשלוח, רק איסוף זמני. אנשים חכמים יבינו, יעשו איסוף עצמי, אנשים מפגרים ייכנסו למשלוח מהיר, והם יבינו את זה פה, שגם דמי משלוח הזויים, וגם אם הם יוסיפו מוצר, זה ירשום להם מינימום להזמנה איזה... טוב, לחצתי יותר מדי תשיעיות, אבל אם אני אעשה 9,999, הם יבינו שזה לא ריאלי. ואז הם צריכים להיכנס ולאסוף איסוף עצמי. באיסוף עצמי אין להם בעיה, הם יכולים להמשיך לתשלום ולהגיע לאסוף את זה. אוקיי, זה זמנית, זה סוג של קומבינה כדי לעשות את זה. אוקיי? אני אחזיר את זה לקריות. דמי משלוח 10 שקל ומינימום 60, כמו שזה היה. עכשיו, למה אנחנו מתעצבנים שאתם מבקשים את זה? זה לדוגמה סניף קריות, שיש לו רק את הקריות. אם אני אכנס... טוב, עשיתי בטעות עריכה מהירה, לא משנה. אם אני אכנס לירושלים תחנה מרכזית, ותגידו לי להוריד את המשלוחים, להשאיר איסוף עצמי, תבין מה אני צריך. לקחת את כל אלה, לשים אותם בצד באיזשהו מקום, אוקיי, להוריד את כולם במינוס, מינוס, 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 לרשום פה אין אפשרות למשלוח, להשאיר רק אחד, ואז כשתרצו להחזיר משלוחים, אני צריך להחזיר את כל זה. בגלל זה, אם אתם לא יכולים למשלוח, תורידו את זה לגמרי. אלא אם כן, כמו סניף קריות, ואתם רוצים לקבל הזמנות לתוך הסניף, לא יודע. אז זה רלוונטי לכל מנהלי הסניפים, כל אחד יש לו את הגישה לסניף שלו, לערן וסוני יהיה גישה לכל הסניפים, במידה ואני לא זמין, או דברים שאתם נלחצים. זה הורדת סניף וזה הורדת משלוחים. סטטיסטיקה, אני לא יודע אם זה רלוונטי לכולם, אבל ברמת העיקרון פה ב-WooCommerce, דוחות. אוקיי, WooCommerce מראה לכם את כל ההזמנות, דוחות מראה לכם את הדוחות של כל הרשת. 7 ימים אחרונים, חודש אחרון, החודש הזה, חודש הקודם, שנה, כל מה שאתם רוצים פה, יש לכם סטטיסטיקות לפי תאריכים. זה גם משהו שאנחנו רוצים לפתח לכם לכל סניף בנפרד, כרגע זה של כל הרשת. אוקיי? זהו, סיימנו את ההדרכה הפשוטה הזאת.